מה זה? מה עושים? תוציאו תקלות. אור ברווז, אור ברווז, אור ברווז, ואיך שהיא עושה לי אור ברווז, אור ברווז. שוב הייתה! מה קורה פה? מה קורה פה? לאן אתה מפות? לאן אתה מפות? טוב שלישי, שלום לכם. לאחרונה התקבלו מספר תלונות על התנהלותה של קומונה י"ג. רבים טוענים כי השינשינים מאחרים לענפים, מזלזלים בתורנויות, לא מוציאים פחים ואוכלים את כל התותים בגן הירק. איתנו באולפן נמצאת מלוות הקומונה גבי לוין. ערב טוב גבי, מה שלומך? ברוך השם, ערב טוב נעמה. מה יש לך לומר על ההאשמות שהופנו כלפי השינשינים? אוי, שהשם ירחם, לא היו דברים מעולם. השינשינים לפחות נוכחים בכפר. הגר מור בשר בניו יורק, אלי יפת כל היום בשווארמה. אלי, שחור זה לא עד כדי כך, מרזה. קרמלה נמצאת בין 1 ל1:01, ג'ודי, עידן ואליק עוזבים, דנה לא נמצאת ורביעי המבורגר קורס, הרחיקו את המרכולית מציביליזציה וכל הכפר תוהו ובוהו בחושך על פני תהום. ועל השינשינים אתם מפילים את האשמה? מה יש לך, גברת לוין? הרי זה לא סוד שהשינשינים התחילו להזניח את הענפים. ברשותך,
תצטרף אלינו הלוחשת לכלבים, נעימת ההליכות, שפינתה לנו זמן בין בלגיה ואמסטרדם, קיטי! Who let the dogs out? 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 Well, the party was nice, the party was pumping, and everybody having a ball until the fellas started in calling. ערב טוב קיטי, מה יש לך לומר על ההתנהלות של הקומונה? אז רגע, תני לי להבין. את אומרת שהם לא עושים את העבודה שלהם כמו שצריך? תוכלי לתת דוגמה? אז את אומרת שבשיחה עם השינשינים אמרת לשינשינית שכל הסופש צריך את אותו השינשין, אבל במקום זה השינשין שלך ביום שבת שינשין שונה מהשינשין שהיה ביום שישי, והוא לא ידע את העבודה? דברי חלש, את מנבילה את האיחורים. בואי, נסתכל אחד לשני בעיניים, תרגי קצת. אז אולי אפשר להציע לך תאנה? ומצטרף אלינו מנהל התחום האורגני בכישורי, דוקטור אלירן דה פאקינג מאיו. ערב טוב לך אלירן. אולי אתה תוכל לעזור לנו להבין איך מתנהלת הקומונה בכפר. היא מדהימה. לראות אותה בכל בוקר, מאיר את יומי. וואו, היא מביאה איתה כל כך הרבה דברים. עצמה, אנרגיה, כמו זריקה של אנדרנלין לגוף, באמת. רואים? תודה אלירן. אמרתי לכם שהם כמו השינשינים. מה? שינשינים? אני מצטער, אני עדיין מדבר על התאנה שלי. כפי שאתם יודעים, בשביל תאנה שכזו שוות אלפי השעות, אלפי הסריטות, המסע והמיפוי של זני התאנה הנשכחים שבגולן. בואו איתי למסע לארץ הפירות והצמחים, לראות יחד את לבלוב הפרחים, ללקט וליטום מעשרות של זנים, להריח, לחוש ולהרגיש בעננים. השאירו בבית את הסמארטפון והפלזמה, ובואו איתי לחוות אורגניות. אני מזמין אתכם לעקוב אחרי עמוד הפייסבוק שלי, אלירן דה מאיו, רפואה, טבע, אדם. או אחרי עמוד הפייסבוק שלי, אלירן דה מאיו, רפואה והשראה הדדית. או אחרי עמוד הפייסבוק שלי, אלירן דה מאיו, רפואה ואהבה ומגע מנחם. אוי, מה שמזכיר לי, קבעתי חיבוק עם יונתן בבוסתן גן העדן. אני חייב לרוץ. מה כבר ביקשתי? מילה טובה על השינשינים שלי? שלך? טוב, אני חייב לזוז. היי, לאן נראה לך שאתה הולך? בוא לפה. תשי, זה בסדר. בוא לפה, בלט! כן. איפה המעשר שלי? זה בדרך, זה שם. אלירן! כן, כן. אל תתעסק איתי. אני הייתי במגל. תשי, בואי, תרגי. תמצאי את השקט הפנימי שלך בתאנה? שום תאנה. רוצה שקט פנימי? שמע לטשה. קח סיגריה. סיגריה? כימיקלים? חברים, בואו נשמור על איפוק. מסתבר שמצטרפת אלינו מנהלת פינת החיים נטלי תשי פוקס. ערב טוב, תשי. קודם כל קומי. מה? קומי, בלט! אני באה לסדר. שיניים צחצחת? תסתכלי על עצמך. את נראית כמוני לפני הניתוח. יאללה, צאי, תני לנהל את העניינים. אבל תשי, זאת העבודה שלי. צאי לפני שאני מביאה לך את דקס וכל הפינת חי. ערב טוב קהל, ערב טוב שינשינים, חמודים שלי, מתוקים, חתיכים, שוות אחת. אל תקשיבו לאף אחד, ובואו לישון אצלי ואצל דני, נפנק אתכם כמו שרק משפחת פוקס יודעת, משהו סוטה שחבל לכם על האף. דני, תחמם להם את המנגל. טוב, אז המנחה הקודמת נאלצה לעזוב, וכעת עוד כותרות.
שווארמת מוניר יצא לפגרה. ההמון הזוהם יצא להפגין ברחובות. תגובתם, מי צריך אתכם בכלל? עברנו לאבו נג'ם. משבר האבטיחים בחדר האוכל תופס תאוצה. המשטרה מבקשת את עזרת הציבור בחיפוש אחר החשוד אשר אוכל אבטיח בכפית. במחקר ארכיאולוגי חדש התגלו שרידים חדשים של האדם הראשון החי בקישורית. ניר כרמל בתגובה, זה היה לפני מהפכת הספורט. ניבין תזמנה 40 דקות ממסף קישור ועד לשער. את תגובת השער לא היה ניתן להשיג, השומר בסיור. עימות פרץ בין צוות חדר האוכל לצוות ערב בנוגע לתורנות צהרי שבת. אינה בתגובה, נו אולי תזיזו את התחת שלכם? אליק בתגובה, מה זה? מה קורה כאן? מי אתם? מי אני? ואלו המבזקים להיום, פרסומת אחת וחזרנו. מרגישים שאתם לא בכושר? רוצים להתחתב לקראת הקיץ? יושבים בחדר הדיאטה וכלום לא קורה? מצאנו את הפתרון! בתשע בדקה ואין פה אף אחד. בינוניות. טוב, עד שהלוזרים יגיעו אני אספר לכם קצת על עצמי. אני ניר כרמל, תותח. חזק. אל! מאז ומעולם הייתי מדהים בכל מה שעשיתי. בצבא למשל. גניה. מירקוש! השנת? הורדת מסת שריר. הקרחת? גם את. אז גניה, ציל מפריעים. אני אומר זו פרסומת. חושבים שאתם יכולים להיות כמוני? אתם לא. אבל אם תשקיעו, תזיעו, תנו הכל מעצמכם, אז אולי לא תראו תוצאות. אבל לפחות תקבלו מדליות. ותזכרו, קשה באמונים? לא. ניר כרמל. וחזרנו אליכם. לאחרונה הגיעו תלונות רבות מצד החברים בנוגע לקניון הערייה. כידוע, מדי חודש עושה אוטובוס הכפר את דרכו אל עבר עיר האורות. בשבועות האחרונים יותר ויותר דוכני מזון סוגרים את שעריהם בפני הסועדים הרעבים, והדבר מעלה את השאלה הקשה, האם להמשיך בנסיעה המסורתית? כדי לדון בסוגיה זו נמצא איתנו כאן באולפן נעים ממחלקת הרכב. ערב טוב נעים. אהלן יא חביבתי, כיף חלק? וואלה, מבסוטה. נעים, בתור נהג האוטובוס ההכרחי, הנאמן, המסור והגב גבר, מה דעתך על סוגיה זו? וואלה בוזגלו, שמי, זה נכון שהקניון הוא לא מה שהיה פעם, אבל הנסיעה הזו היא רק בשביל להתרעננות מעביק בכרמיאל, ובשביל להתרעננות יא זלמה אני לא מוכן לנסוע עד ניו יורק. הכי רחוק שאני מוכן לנסוע זה נהריה. גם ככה אני בלחץ, יש לי עוד כבש לשחוט היום. אבל נעים, החברים חוסכים כסף במשך שבועות, מוותרים על ארוחות ערב, ובשביל מה? וואלה, לא יודע מה להגיד לך. העיקר שהחברים יהיו מבסוטים, ושאני אגיע בזמן למנצף. אוקיי, תודה לך נעים. יש לנו מזל שאתה איתנו. הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתימן. מישהו אמר תימן? בנت الملعونة, בתימן אפילו נהגים לא היינו. אין, אני אומרת לך, חברים לא רוצים נהריה. לא טוב שם, לא אוהבים. ריקי, אני לא מסכימה איתך, יש ביקוש גבוה לנסיעות האלה. לא, ביקוש, את יודעת מה זה ביקוש? ביקוש זה לפיתות שאני מכינה בשישי, לילדים ולנכדים, שיהיו בריאים. איזה נחת אתם מביאים לי ולתאומות שלי, הכן עוזרות לי, וליוסי ולקטנה ולגדולה ולאמצעית ולמרכזית, ולזאתי שאני לא בטוחה אם היא הבת שלי, אבל היא מגיעה כל שישי. מה זה ריקי? כמה ילדים יש לך? 18. עזבי, יא בנט الملعونة, את לא מבינה איזה נחת זה. ריקי, אנחנו סוטים מהנושא, דיברנו על הביקוש לנסיעות לנהריה. ביקוש? את יודעת מה זה ביקוש? ביקוש זה לצד התימני שלי שעשיתי את הסיבוב הופעות בכל העולם. איפה לא הייתי? אצל ברק אובמה עליו השלום. ריקי, ברק אובמה עוד חי.
שימות אנטישמי. נו, אז איך קראו למלעון הזה? ז'ורג' קלוני. אני והוא היינו ככה. עד יום אחד קמתי בבוקר, שכחתי את האנגלית שלי. כמו שאני מכינה פיתות, ככה, שכחתי את האנגלית. שכחתי. טוב, אז כנראה שתשובה מריקי לא נקבל היום, ולמרות שהשעה היא כבר 8 בערב... מה 8? וואלה, יצא רמדאן, אני חייב להגיע הביתה. יאללה, סלמה. אז למרות שהשעה היא כבר 8 בערב וזה מעבר לשעות העבודה שלו, אני נאלצת להזמין לאולפן את מראש אגף אני באמת לא בטוחה מה הוא עושה כאן, אלי יפת. 1000 כפיים לא יצליחו לחבות אותי. ערב טוב, אלי. מה זה? למה אני פה? למה? אנחנו מדברים על סוגיית הנסיעות לנהריה ורצינו לשמוע את דעתך. בשביל זה קראת לי? את לא חושבת שזה קצת תלותי? אלי, בכל זאת, אתה דמות מפתח פה בכפר, קח קצת אחריות. שאני אקח אחריות? שהשינשינים ייקחו אחריות. תראי אותם, חבורה של בטלנים. את יודעת שדורותי עדיין עומדת שם בנגריה, מחכה שמישהו ייקח אותה משם? אלי, בכל זאת, הם נתנו כאן שנה ותרמו מעצמם. שנה, 11 חודש, וגם כן, 0 תהליך. למה ככה, אלי? 11 חודש זה המון זמן. אני ב-11 חודש הספקתי לעשות 3 ילדים, 7 הופעות, 50 קובנות, וזיווגתי 10 זוגות. ריקי, גם אני... רגע, מה בעצם עשיתי ב-11 חודש? מה בעצם עשיתי ב-11 שנה? נכנסתי לכושר? לא. לבשתי חולצות צבעוניות? לא. מימשתי את הפוטנציאל שלי? לא. איזה תהליך עברתי? טוב, אני חייב להחזיר לה. אלי, תאכל משהו. מה? תאכל משהו. מה? תאמר? ריקי, תביא פיתה. נלבודהום, האוכל של התימנים הכי טעים. הכי טעים. מגלגלים? ג'חנון. חותכים? פטרות. אופים? קובאנה. בצק, בצק. אל תימן, אל תעליב את האוכל שלנו. טוב חברים, בואו נרגיע את הרוחות, בכל זאת אנחנו אנשים לא, מבוגרים. יש רק דרך אחת לפתור את זה. אז אחרי שהבנו מי באמת שולטת פה בכפר, נעבור לנושא הבא. לאחרונה הורגשה בניו יורק רעידת אדמה בעוצמה של 6.8 בסולם ריכטר, כידוע. הרעידה נבעה מנחיתתן של מור, שר והגר בעיר האורות. בואו נראה מה קרה שם. פאקינג הל. אני מרגישה שוב בת 20. וואי, ראיתם את השמלה בסיקס אבניו? יואו, סרקה, מושלם. גרס, קצת פוקוס כאן, אני מתחילה להיות רעבה. יואו, אולי נזמין סושי? סושי? סונט. אולי קרפצ'יו? קרפצ'יו? סונט. יואו, ככה לא נגיע להחלטה. אוי, שטויות במיץ. בואו פשוט נזמין סטייק. מלצרוס! וואי, איזה טיסה מתישה הייתה? פעם אחרונה שהתייבשתי כל כך הרבה זמן הייתה שחיכיתי שדלת תענה לטלפון. אבל ראיתם את הדייל? איזה חטיף! חטיף כזה הייתי משלמת. בנות כס, איך אתם חושבות שהם מסתדרים שם בלעדינו? וואי, אני מתחילה קצת לדאוג. מה כבר יכול לקרות? הכפר יישרף. אוקיי, נשמות, let me call דניאל.
היי, שלום. לא יכול לדבר עכשיו, אני כעת בסדנת ויפאסנה לישיר הודעה אחרי האום. גם כן הדניאל הזה חי בסרט. וואי, מה השעה עכשיו? שנתקשר לצוות ערב? נראה לי כבר 4. נתקשר. אוי, אין לי כוח לענות. רותם, תעני את. שלום! מיכלי, it's a girl speaking. מין וגרלס רצינו לדעת מה קורה בכישורית בזמן שאנחנו לא שם. אוי, פשוט מקסים, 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 מקסים. הכל הולך ממש טוב בלעדיכן. עובדים קשה. אולי לא תחזרו? אוקיי, סומכת עליכם. גמורים. כן, נסלק. אנחנו צריכים לעבור בין שכונות לשכונות בעוד שהן תופסות להן שמש בניו יורק. גם כן עובדות סוציאליות. זה סוציאליסטי זה, בגלל דברים כאלה התפרקה ברית המועצות. אנחנו צריכים לעבור בית אחר בית, לבקר חבר ועוד חבר, שעות על שעות. סבתינקה, תרגי קצת. את רוצה שאני אכין לך תעלים? מה אלים? מה, אני אלירם? טוב, סשה, תפסיקי להתבכיין, יש לנו דברים טיפה יותר חשובים מזה. חבר'ה, תעזרו לי פה, מילת שאלה, שתי אותיות. חבר'ה, מי עם הקלאבקר היום? מה קורה? איפה? היום אין קלאבקר. מה זאת אומרת אין קלאבקר? אין סיכוי שאני יוצאת ככה, אין סיכוי. טוב, חבר'ה, בואו נרגע שנייה, בואו נרשום מה היה לנו היום, איפה הספר, איפה מה? טוב, אז נרשום. חבר נאבד בירקה. להיות כיפית בדמקה. השינשינים עוד פעם בבירה מלכה. טוב, אז השעה 4. רגע, מה זאת אומרת שינשינים בבירה מלכה? מי עושה תורנות חדר אוכל בערב? חדר אוכל? אני לא יכול חדר אוכל, אני צריך לפתוח את החדר כושר, מה זה? פוטה דה מדרה. לי עוד מעט יש חוג בית. אני צריך ללכת להכין פסטיבל יערות מנשה. אני צריך להשלים תפילת שחרית. ואני צריכה גם... אז שנצא? אין קלאבקר היום. אז חדר טלוויזיה? Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, 'cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me jump in, be in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita, all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Mambo number 5. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step
side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita, all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. ותודה שחזרתם אלינו. אז מה הבנו מהיום? גן הירק ימשיך ללבלב, נטלי פוקס תוסיף לככב, התור לחדר אוכל לעולם לא ייגמר, הנסיעה לנהריה בעינה תישאר, אלי יפת ימשיך לנהל את העניינים, אלירן כל בוקר יחבק תאנים, את קיטי יבינו בעיקר הכלבים, צוות ערב יוסיפו להיות אדיבים, ניר כרמל יישאר תותח, כולנו נמשיך לפחד מפלח. החברים ינופפו לשלום בשבילים, והפרחים בכפר לנצח יהיו סגולים. והשינשינים הם אמנם התחלפו, אבל ימשיכו להיות כל שנה בדיוק אותו הדבר. ואל תשכחו, יש לנו קישורית נהדרת. אתם בטח שואלים את עצמכם איך הגענו למצב הזה. מעורר רחמים, אה? אני אגיד לכם מה. בואו נחזור אחורה להתחלה, לפני שכל זה קרה. לא, זה יותר מדי אחורה. אבל תראו איזה חמודים אנחנו. מגיל קטן ראו שאנחנו משהו מיוחד. טוב, מתקדמים. קח אותו לאט את הזמן,
העולם עוד יחכה בחוץ, קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפתחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תצא או לא תצא, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. חבר'ה, נתנו הופעה מסחדלת, אבל מה עם הבנות האלה? לא יודעות לפרגן לנו. ארגון, אין. אני אומר שנחזיר להם. תקשיבו, אני בעד, נעשה להם משהו בזמן שהם ישנות שניים. טוב! יאללה, אני אומר. חבר'ה, אני אומר בוא נחזיר להם, נעשה להם איזה חלידה מטומטמת, משהו פסיכי, אנחנו הורגים אותם. יש לי רעיון אחר. בואו נשים להם את הצו בחדר! בואו! יאללה ביחד! חבר'ה, יום אחד כל זה יהיה היסטוריה. זה מזכיר לי. You gotta help me, I'm losing my mind. Keep getting the feeling you wanna leave this all behind. Thought we were going strong, I thought we were holding on, aren't we? שיט! איפה הצו? שיט! חפשו, מהר! אין מצב אחי, אני מפחד לי. יא שטן, היא מפחידה אותי, תראה אותה. מה אכפת לי מהצו הזה?
יווניות! למי אכפת שאת טבעונית, יא שמאלנית? אוי, סתום את הפה כבר! תראי אותה! וזה איך שהגענו למצב הזה. אתם מבינים? בכלל כל הריב הזה היה על פסטה. קלאסי לקומונה. מה? שוב פספסתי את כל האקשן. ביי צב. דרך צליחה. איך אפשר שלא להתאהב בך? איך אפשר שלא להתאהב? אז איך אתה מסכם את השנה של שינשינים? של מי? שינשינים? למה אנחנו לא רואים אותם בכלל? הם לא פה, כל היום יוצאים, נכנסים, הם לא עושים כלום פה בכלל. שינשינים? חוליגנים, בלגניסטים, עצלנים, הכל בגללם. כל דבר שקורה בכפר בגללם. חבורה של... דעתי על כמונה ג' שהם מאוד עצלנים, מאוד מגיעים מאוחר, לא עומדים בזמנים. הם יושבים בלובי כל הזמן, אני צריכה להגיד להם שיש עבודה. ולפעמים הם יושנים גם. אז יש להם גם מה להגיד. מה יש להם להגיד? הם צעירים חסרי מנוח, מה יש להם להגיד? שבו בבית, אל תגידו, שלא יהיה להם דעה. אני מנוע מלדבר, אני שומע על זכות השתיקה. בלי עורך דין על ידי, אני לא מדבר. קומונה תדווה היא קומונה מעולה, יש בה חבר'ה מדהימים. שוקי, רגע אחד, זה קומונה י"ג, אבל גם הם נהדרים. בקיצור, לא משהו מיוחד. היה כל כך טוב, היינו ביחד כל הזמן, אכלנו הרבה, שתינו קפה, פתאום הכל תם ונשלם. אני לא מבין איך זה נגמר, הכל כל כך מהר עבר. כך טובים כאן, ואיך אפשר פה לעזור? אני עצוב ולא מבין מה, הכל נהיה כל כך קרוב. היה לנו טוב, היה כל כך טוב, היינו ביחד כל הזמן, יצאנו הרבה, חווינו מלא, הכל היה כל כך מושלם. החברים הם משפחה, הם ממלאים אותי שמחה, פה כולם בשבילך, והצוות מיוחד, זה היה כמעט כמו בית, אולי בעצם קצת יותר, אני לכאן אחזור בטוח, ואשמור פינה בלב.
כל כך טוב, היינו ביחד כל הזמן. טוב, רצינו רק להגיד סליחה, כי אנחנו איבדנו את הדף של הברכות. אז אנחנו ככה זורמים על זה. שנייה. זה יהיה קצת ארוך. אילוצים טכניים. טוב, אז תודות. איך אפשר לסכם שנת שירות? אי אפשר. השנה לא מסתיימת כאן. נכון שרשמית אנחנו עוזבים, אבל כל השיעורים שעברנו כאן, כל הלקחים שלמדנו, כל המכשולים והאתגרים שנתקלנו בהם, וכל האהבה שקיבלנו, כל אלה ימשיכו איתנו. יעדדו בחיינו ברגעים ובצמתים שבהם נזדקק לעזרה, להכוונה. יש עוד הרבה אז. בקישורית למדנו סובלנות מהי. למדנו לתת בלי לצפות לתמורה, והבנו שלא באמת קיים דבר כזה. לעולם לא נוכל לתת בלי לקבל תמורה. בקישורית חיינו כקבוצה, הכרנו ואהבנו אנשים שונים מאיתנו, והבנו שאם נחפש מספיק, תמיד נמצא מכנה משותף. פתחנו את הלב לאנשים חדשים, נעזרנו בהם, ביקשנו מהם עזרה, ועזרנו להם בעצמנו, ולאט לאט למדנו את כוח הקבוצה. ובדרך גם למדנו לאהוב, לכעוס, לסלוח, להכיל, לבכות, להתלונן, להעריך ולהוקיר תודה. אז תודה לכולכם על השנה הזאת. כי אם לומר את האמת, מה שקיבלנו כאן אי אפשר לעמוד במספר, ואין לנו ספק שזה הרבה יותר ממה שנתנו. כל אדם בכפר השאיר בנו משהו, וכל אחד דבר מיוחד וייחודי רק לו. אנחנו לא יכולים לעמוד כאן ולהיפרד בלי להודות לכל הנפשות שתמכו בנו ואפשרו לנו לעשות את כל מה שעשינו בכפר. לכל אדם שפינה לנו רגע מזמנו כדי לתת אוזן קשבת, עידוד, עצה, שיחת טלפון וטפיחה על השכם. ואנחנו מודים על כל מעשה קטן שנעשה בעקבות הבקשות האינסופיות שלנו. אתם שמקבלים כל שנה קומונה אחרת, מכילים אותנו, אנחנו הרבה. אתם שכל שנה צריכים למלא מחדש את מאגרי הסבלנות והאנרגיה שאנחנו צורכים, שפותחים את דלת הבית שנקרא קישורית, ומכניסים אותנו למשפחה חמה ואוהבת שרק גדלה וגדלה לכל רגע. ואם להיות ספציפיים. זה קובץ אחר. אוקיי. תודה לשוקי ויעל על ההזדמנות ועל שאתם משקיעים את חייכם במקום הזה. תודה לצוות המטבח ושחר על הספקות אינסופיות שלא היו מביישות עדר פילים. באמת. תודה לצוות ההחזקה אלי יפת, אלי קרן וצוות המחשבים על 10 קרשי אסלות, 3 מזגנים, אין ספור מסמרים ועל השבתות קומונה והערב המדהים הזה שלא היה קורה בלעדיהם. תודה לצוות המכבסה על הגמישות בשעות ועל שרוב הבגדים שלנו חזרו אלינו. לצוות האוסים והגר על העזרה והתמיכה. לצוות ערב ומיכל על הגיבוי בפעילויות השונות. תודה לטשי ודני פוקס, זה באמת לא ברור, זה לא מובן מאליו לאמץ 17 נערות ונערים ולתת כזאת כמות של אהבה. תודה לצוות חדר הכושר על הניסיון להכניס אותנו לכושר, סליחה על האכזבה. תודה לקרמלה על השומרים, לחונכים, לאימהות הבית ולכל מי שהיה חלק מהשנה המדהימה הזאת, ואני מצטערת אם שכחנו משהו, אנחנו באמת ניסינו. תודה ענקית לגבי המלווה שלנו. שיותר מהכל היא כמו אחות גדולה שהייתה שם בשבילנו. תמיד, בכל דבר, בכל צרה. אוהבים אותך ומעריכים בטירוף. יש לה חלק עצום בהצלחה של השנה הזאת. והכי תודה על החברים, שנכנסתם לנו ללב ונתתם לנו להיכנס לבית שלכם. לא נשכח אתכם לעולם. אוהבים הכי בעולם, קומונה י"ג 2015-2016.
בעמק, בהר ובמישור, ליבנו תמיד בקישור! וואו!